בימים האחרונים הפכה החלקה הקטנה הזאת במחטש רמון למיני מאדים, אם תרצו, מאדים כחול לבן. היום בארבע אחר הצהריים בדיוק הגיחו מתחנת המחקר החוצה האסטרונאוטים הישראלים אחרי ששהו במקום מאז יום חמישי בשבוע שעבר. חוויה מאוד מיוחדת, לא כל כך קלה, למרות שזה רק ארבעה ימים. הרגשנו ככה כאילו אנחנו במשימה אמיתית, והייתה חוויה מיוחדת מאוד. ששת החוקרים והמדענים שכונו רמונאוטים על שם המקום חיו ונשמו מאדים. כמו שאתם רואים, זה לוקח בערך חצי שעה להתלבש. נכון. הם אפילו לבשו חליפות חלל וקסדות של קוסמונאוטים רוסים שנרכשו באי-ביי ויצאו למסע שבמציאות אורך שנה ויותר, 220 מיליון קילומטרים. זה המטבח, הוא מאוד מאוד שונה מהמטבח אצלי בבית. זה היה האזור הפרטי, כאן המיטות שלנו, זה הפוד שלי. אחד מאותם אסטרונאוטים הוא נדב קושניר, בן 37, אחראי התזונה וגם העובד הסוציאלי התורן. המזון בקפסולות שנאכל הוא מזון שיובש בהקפאה. יש צ'ילי קונקרנה, צמחוני, יש פסטה ארבע גבינות, יש סופלי שוקולד, יש כל מיני דברים בקפסולות. אני נלחץ על הכפתור, המכונה תוסיף מים במידה הרצויה ויהיה את האוכל המוכן. שבוע לפני היציאה למסע, פגשנו אותו בביתו במושב שיזף כדי להבין מה עוזים למסע כזה. רוצה לעזור לי לקפל חולצות? כן. אנחנו בעיקר לוקחים ציוד אישי, כמו מברשת שיניים, אולי קצת דברים לתיעוד, וזה משהו מעורר השראה וזה פריט מהבית. אבל הדבר שהכי קשה לי שאני לא רואה זה את המשפחה שלי. ובחזרה למצפה רמון, המבנה עצמו, ההביטט, יבנה אחד לאחד כמו תחנת מחקר אמיתית. זה אזור המעבדה שלנו, או כאן עושים מדע. כאן היו לנו הניסויים בקרינה קוסמית, כאן יש כל מיני ניסויים שעשינו בחיישנים וציוד רפואי. זה היה מאוד מעניין להיות עם קבוצה של אנשים, אתה לא ממש בקיר, ולראות איך אתה עובד איתם בתנאים לא קלים. גם הלו שבנו כמה מומחים נועד להדמות את שגרת החיים על הכוכב האדום. אנחנו עכשיו בשעה 2, אתה יכול לראות שגיא, רעות ואלון יצאו למשימת EVA, משימה מחוץ למבנה. לאחר מכן, בתוך ההביטט, בתוך המבנה המדמה, הם ימצאו DNA מתוך האבנים כדי לחקור אם יש חיים בתוך האבנים של אזור מחטש רמון. את חדר הקונטרול בנאסא החליף המיני חדר הפיקוד הזה במכון ויצמן בניסיון להפוך את המשימה לדבר הכי אמיתי שאפשר. הם התחילו את ה-EVA ב-1:20, זאת אומרת, ה-EVA צריך להסתיים עכשיו. לרוי נאור, מנהל המשימה, ניסיון עשיר בכל הנוגע לחיים על המאדים. לפני שנה בדיוק גם הוא נותק מהעולם לשבועיים אי שם במדבר צחיח ביוטה עם חמישה חוקרים נוספים מרחבי העולם. בסופו של דבר, אסטרונאוטים במאדים הם מה שנקרא self-autonomous, צריכים לדעת לפעול בעצמם. אם יקרה בעיה במאדים וידווחו אותה, יגיע התשדורת לכדור הארץ אחרי 10 דקות. בכדור הארץ יצטרכו לאבד את המצב ולהבין מה המשמעות. עברה חצי שעה. מחטש רמון לא נבחר ככה סתם. מספיק להסתכל על התמונות הללו שהגיעו ממאדים החודש כדי להבין את הדמיון בין השניים. ולמי שלא יכול לחכות, ארגון דימאר, סוכנות החלל הישראלית ומשרד המדע שעומדים מאחורי הפרויקט מבטיחים כי הטיסה הבאה למאדים גרסת מחטש רמון תצא כבר בחודש הבא.